כוכבים גדולים, אבל בסך הכל עדיין ילדים. בוקר טוב מאזינים ומאזינות, אתם מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM לתוכנית הכוכבים הצעירים. בתוכנית הזאת תשמעו את כל הזמרים הצעירים והמצליחים ביותר, ואף נדבר עם צחי קורן, זמר חדש וצעיר. אני אביה ואיתי לצוות שיעביר איתי את התוכנית שהן שקד וענבר, ואני רוצה להגיד שלום ובוקר טוב גם ליסמין. בוקר טוב אביה, אני יסמין ואני אציג לפניכם את סלינה גומז וריאנה. אני אתחיל עם סלינה מרי גומז שנולדה בשנת 1992. סלינה היא גם שחקנית וגם זמרת מפורסמת מאוד וחברה של ג'סטין ביבר. בנוסף היא שגרירה של קרן החירום הבינלאומית של האומות המיוחדות לילדים, והיא ידועה בעיקר בשם גילום דמותה של אלכס רוסו בסדרה המפורסמת של ערוץ דיסני. ההופעה הראשונה של גומז בקולנוע הייתה בשנת 2010. גומז נולדה בטקסס להם ממוצע איטלקי ולאב ממוצע מקסיקני-אמריקאי. בהיותה בת 5, הוריה התגרשו ומאז היא חיה עם אמה. אני שקד. ג'סטין ביבר. ג'סטין ביבר בן 17. הוא נולד בקנדה והוא שר שירי פופ. הוא התחיל את הקריירה שלו בגיל 13, אתם קולטים? הוא התחיל לשיר ברחובות והעלה שירים בסרטונים שלו ליוטיוב שבהם רוקד ושר. הוריו התגרשו כשהוא רק נולד, ואמו פטי עד היום גידלה אותו לבדה. אבל זה לא מנע ממנו לשיר ולעשות את כל מה שהוא אוהב. כל הכבוד, ג'סטין. בגיל 12 הוא השתתף בתחרות שירה וסיים במקום השלישי. לא רע. אשר ריימונד גילה אותו כשהוא שר ברחובות והסרטונים שהוא העלה ליוטיוב הגיעו לסקוטר בראון שהזמינו אותו לארצות הברית ושם הוא התחיל להפיק את אלבום הבכורה הראשון שלו. וכך, הוא הוציא את הלהיטים הכי מדהימים בעולם. One Time, Favorite Girl, You Smile, Pray, Baby, One Less Lonely Girl ואפילו את השיר Never Say Never שהוא כתב בעצמו לכבוד הסרט החדש שלו. איזה מלך. כל הלהיטים האלו הגיעו ל-15 הלהיטים הכי גדולים מקנדה וכך בכל העולם. אכפת לו מהמעריצים שלו והוא שר מכל הלב. חלק מכספו הוא תורם לאגודה של צער בעלי חיים ואפילו מאחורי כל חיי הכוכבנות עדיין יש לו זמן למשפחה, לבילוי עם חברים ואפילו קצת רומנטיקה. כן כן, אם לא שמעתם, ג'סטין וסלינה כמעט 3 חודשים ביחד. הוא פשוט מדהים, אוהבים אותך ג'סטין. ועכשיו נעבור לקליפ, המדהים שהוא עשה. רדיו קול אחר, 106 FM. אנחנו שמחות להציג את צחי קורן, זמר חדש שהוציא כבר 2 שירים לרדיו לקראת אלבום בכורה. ולא תאמינו, הוא רק בן 16. שלום צחי, מה שלומך? מה שלומך? בסדר גמור. צחי, נשאל אותך כמה שאלות. כן. על מה השיר חברים ואוהבים מדבר? השיר, כמו אם שמעתם או לא, מי ששמע, השיר חברים ואוהבים מדבר על מה צריך להיות באהבה. מה צריך שיהיה באהבה בשביל שאהבה באמת תצליח וכמו שצריך להיות, חברים אוהבים להיות קרובים, להיות טובים, חברים ואוהבים. אז לפעמים צריך להיות החבר, הוא צריך להיות החברה של החברה. מי כתב והלחין את השירים שלך? מי שכתב את השיר זה רמי לב, הלחן של יוסי בן דוד. הלהיט האחרון של רמי לב זה של מיליון נשיקות, אם אני לא טועה, של עומר אדם. זה השיר האחרון שהוא כתב, ויוסי בן דוד כותב ליאל גולן, עידן יניב, שרית חדד, וגם רמי לב, אותו דבר. אל העיבוד זה ציקי זנתי, ונגנים, זה אבי סינגולדה, שרפדי, אבי יפרח,
רוניוס, כל הנגנים הכי טובים שאפשר. איך הייתה לך עבודה איתם? עם מי? עם מי שכתב ולחין ו... איתם לא היה לי הרבה עבודה, שמעתי את השיר, שמעתי את השיר. וברגע שאתה אוהב שיר ואתה נדלק על משהו, אז זה כבר זורם. איך זה להיות כוכב בן 16? כוכב, אני אפשר לקרוא לזה כוכב. בסדר, זה כיף, זה כיף קבל אהבה מכולם. אין כמו להרגיש טוב עם עצמך, שאוהבים אותך. אתה עדיין חי חיים רגילים? ברור, מה זה, אני בן אדם רגיל, עדיין. תמיד אני חי חיים רגילים. לאיזה בית ספר אתה הולך? מה אתה לומד? מה זאת אומרת? בית ספר רגיל, כמו שעד היום הייתי. אוקיי. כן. איך התחילה הקריירה שלך? הקריירה התחילה מגיל קטן, מגיל צעיר. הייתי שר עם המזלג, הייתי שר עם כל דבר שאפשר להחזיק אותו ביד. ומשם זה התחיל, אבל בגיל 13, 12 כבר ממש נכנסתי לזה. עם להקות ולהקה שלי, עם נגנים, והכל. מה שאפשר. ילד קטן, ילד צעיר, כן? אבל שיש לך משהו שאתה אוהב, זה לא משנה להגיד. האם המשפחה שלך תמכה בך? מתמיד. המשפחה, החברים, החברה, כולם. אתה נמצא ברוב היום בבית או באולפן ההקלטות? תלוי בשבוע, תלוי ביום, תלוי במה המצב. עכשיו זה גם וגם. יש יום באולפן, יום בזה, יום פה, יום שם, כי זה עובדים על אלבום. אז כל יום כיף. אה? כל יום הוא כיף. כן. לא, יש לי גם בבית את הפינה שלי של המוזיקה, של השיר. האם יצא לך כבר להופיע מול קהל חי? בטח. הרבה. לא פעם ולא פעם היה. הייתי ביום העצמאות, הופעתי מול 3,000 אנשים. מה היה הקהל הכי גדול שהופעת בו? עכשיו צחי, שאלה אחרונה שכולם רוצות לשאול אותך. האם יש לך חברה? כן, יש חברה ברוך השם, שתומכת גם. תודה רבה, עכשיו נשמע את הלהיט שלו, חברים ואוהבים. תודה לכם, תודה. ביקשתי ידיים ולהרגיש אותך, היה לי מסע ארוך עד אלייך נשמה. כמו שורשים שמבקשים נלימה אדמה. אז זהו, הגענו לסוף התוכנית הכוכבים הצעירים ברדיו קול אחר 106 FM. בתוכנית הזאת שמענו את כל הלהיטים של כל הכוכבים הצעירים. אני רוצה להודות לצחי קורן שדיבר איתנו בתוכנית, וכמובן אני רוצה להודות לבנות שעשו איתי את התוכנית, שקד, ענבר ויסמין. אני אביה נפרדת ממכם לשלום ולהתראות בקיץ הבא. וואו! וואו! Gonna give everything I have. It is my destiny. I will never say never.